לא מבין מה אתה מדבר אפילו. מה אתה רוצה? איך אתה רוצה? מה, אתה באמת לא מבין בכלל? לא, מה אתה מתכוון? אני מתכוון כשאני אומר אני, מה אני מתכוון? אני, זה הראשון. מה אני מתכוון זה ברור. שם. רגע, לא, אבל, רגע, אבל אתה קודם עשית את המשחקי מילים האלה. רגע, אבל אתה קודם עשית. תראה, אני לא יודע. נכון. אני אלבישו עליי. תראה, יש אני ויש אני רוצה. ויש אני שרוצה ויש אני שלא רוצה. ויש... אתה עשית את המשחקים האלה. אז שאלתי אותך, שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? אין לי כוונה. רגע, אבל הבנת, אתה התחלת לעשות המשחקי מילים. אתה התחלת לעשות את המשחקי מילים, תקשיב, אני רוצה, זה לא רצון שלי, אתה התחלת לפרק את העני הזה לרבדים. לכן שאלתי, לכן שאלתי. על איזה עני... למה בוא נעשה את זה אחרת? על איזה עני אנחנו מדברים עכשיו? לא למי אתה מתכוון, על מי אנחנו מדברים? על העני שרוצה, אין פתרון, הוא רוצה תקוע עם זה. על העני שלא רוצה, אין שאלה, הוא לא רוצה. זהו, זה חוקיות. מעצם שאתה רוצה, אין תשובה מוחלטת. אתה רוצה? העני שרוצה, יש לו רצון, או שהוא יתמלא או שהוא לא יתמלא, אבל תמיד יהיה לו רצון. העני שלא רוצה, אין לו שאלה. ואז יש פה בעיה. ואז יש בעיה, נכון. והעני שיש לו בעיה... שנייה. זה כמו מרכבה שיש בה ארבע סוסים. כל אחד מחליט שהוא רוצה את לכיוון אחר. מה עכשיו קורה? המרכבה מתהפכת. זה מה שקורה בפועל, נכון? זה מה שקורה בפועל. מה קורה? לפעמים אתה יודע, אתה... נכון. אתה ממש רוצה לנוח, וממש לא רוצה לנוח. ואתה ממש נמאס לך, וממש לא נמאס לך. נכון, אז אתה משתגע, נכון? אתה לא משתגע. אתה יודע מה אני מתכוון, לא משתגע, אם אני משתגע זה בסדר. אבל אתה מתחרפן, אתה באמצע. אתה רוצה את זה עכשיו, ובשנייה אתה רוצה את זה, ופתאום אתה רוצה את זה, ופתאום אתה רוצה את זה, ופתאום אני אשלם נורא. מה עם הברז? תקשיב, זה לא מרכבה עם ארבעה סוסים, זה בן אדם שאליו קשורים ארבעה סוסים. אתה מבין? זה כמו נגיד שגוררים אותך, אבל כל אחד לכיוון אחר. והנה, זה בכלל, טק, טק. כן, אבל אתה יכול להמשיך לזה שיש... אני מסכים איתך, נכון ככה. אחד, והם לא שווים. אחד תמיד יוצא חזק, ואז הוא מטר לרחוש, אז זה נכלל, זה מטר אותך לרחוש. נכון. נכון, אבל זאת האמת, נכון? אני מסכים איתך. אני שמח. מה זה עוזר לך? שאם היית מבין אותי... אני מקבל את זה. אתה מקבל את זה? אני מבין יותר טוב, אתה עצמך. מתי יבוא היום, תקשיב, כל מה שאתה אומר זה אמת. מוחלטת. בעולם של המוחלטות, הכל מוחלט. אבל תרכז. מתי יבוא היום שלא תגיד דברים לא מדויקים? כן, מקבל את זה. כן, מקבל את זה? סגור סופי. מקבל זה לא משהו אני משלים. מקבל אבל לא משלים. טוב, טוב, מעכשיו שתגיד אני מקבל את זה, אני אגיד לך, אבל אתה משלים עם זה? עכשיו עוד פעם, תגיד, כן, משלים עם זה. משלים עם זה, לא, משלים עם זה, אבל אני לא גם משלים וגם מקבל בו זמן. קיבלנו את הרעיון, אנחנו דרך אגב כאילו... אז אל תעשה, לא, אז אני אומר עוד פעם. מה השאלה? ותקשיב, אתה לא הולך לאין שאלה. מה השאלה? אתה יודע, באיזה מקום אני שואל את השאלה? יש מקום שאין שאלה, ויש מקום ש... למה? הלכתי לאיבור. התחלת להגיד מה של העניין. שבע, פעם ראשונה אנחנו התחיל להגיד מה של העניין, הלך לאיבור. כשאתה כאילו שאלת אותו, אני, מה כאילו אתה רוצה? אני מסתכל על עצמי, יש לך מקום שלא רוצה כלום. כאילו, אני מסתכל, מה אתה רוצה? פאקינג, לא יודע בכלל. באמת, לא יודע, מה אתה רוצה? עכשיו שנייה, אבל אז... רגע, במקום הזה יש בעיה? אבל אני לא יכול... במקום הזה יש בעיה? איזה בעיה זה במקום הזה? במקום הוא אין בעיה, במקום הוא אני לא נמצא כל הזמן. כי אני שואל, זה שנייה, מה אתה רוצה? רגע, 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 אתה לא נמצא במקום הזה כל הזמן? תקשיב, רגע, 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 אני מבין, מבין אותך, מבין, תקשיב. אתה לא נמצא במקום הזה כל הזמן? ולכן יש לך בעיות, כי אתה לא נמצא במקום הזה כל הזמן, אני מתרכז. אבל אם גם אני אהיה במקום הזה כל הזמן, אני לא אשרוד. מי לא ישרוד? אני לא יהיה. רגע, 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 חכה חוקך את זה. אני לא נמצא במקום הזה כל הזמן שלא יודע מה אני רוצה. נכון? עכשיו תרכז. מהצד שאתה לא רוצה שום דבר, זה גם לא משנה אם אתה נמצא שם או לא. אני רוצה להסביר את עצמי יותר טוב. נו. בהבנה הכי גבוהה שלי, אני אגיד את זה בהבנה המהותית הכי גבוהה שלי, לפני הכלום, לא יודע מה אני רוצה בכלל. לא יודע מה אני צריך בכלל. לא יודע מה אני עושה פה בכלל. למה אני חי?
בסדר? אז כאילו, פה... אבל אתה יודע משהו בכל זאת? אולי אני יודע. 99% אני לא יודע, אני יודע משהו שאני פה. בסדר? בחור חכם, יודע שהוא פה. משהו כזה. לא סתם, לא יודע, שום דבר. עכשיו, לא להסתכל. אתה יודע משהו. מהמקום הזה, כן. אבל שאני רעה, ואני אוכל, שכואב לי, אני מנסה ללכת לעונג ולא לכלא. ואז אתה מתחיל. ברגע שהתחלת צעד קטן... בוא נקדם אותו. אתה רוצה להיות... מה אתה רוצה? אתה רוצה להיות יותר פה? אתה רוצה אופציה לבחור? מה אתה רוצה? מה בא לך? אתה רוצה את האופציה לדלג ביניהם? אני מסביר לך את החוקיות. אם אתה נצמד למוחלטות, אתה עובר לאין הבדל בין דבר לדבר. כי באופן אובייקטיבי, באופן מוחלט, אין הבדל. אתה לא רוצה את המוחלטות, אז אתה בנפרדות. ביש יותר. תחליט, מה אתה רוצה, אם אין, תסרת לזה, הסברתי לך את החוקיות, זאת החוקיות. אני מניח שאני יודע את זה. אוקיי. קדמי. רגע. למה יש משהו ש... אני לא שבע רצון. יפה. למה אתה לא שבע רצון? בוא נגיד ככה, אתה שבע רצון... אני לא סגור, בוא נקרא לזה ככה. אתה שבע רצון, כפי כמה שהבנת שזה ככה. מהצד שהבנת שזה ככה, אין לך ציפיות, יש לך, אתה אין שאלה, אתה מבין תשובה, וסגור. אני מניח שקיבלתי את ההבנה שכאילו שאני לא יודע מה אני רוצה, בגלל שרציתי את מה שאני רוצה, תמיד קיבלתי מכות, ואז אמרתי, זו שנייה. אז באיזשהו מקום, הבנתי באיזשהו דרך, כאילו, בוא נתקדם, תקשיב, בוא נתקדם. מה אתה רוצה יותר, מה אתה רוצה בסוף? מהצד שאתה רוצה, מה אתה רוצה יותר? מהצד שאתה רוצה, מה אתה רוצה שיהיה? אתה גם לא יודע. אז אני מסביר לך, בוא נגיד שאתה אומר לא יודע מה אני רוצה, אני גם מהצד שאני רוצה לא סגור על עצמי, אני גם רוצה את זה וגם רוצה את ההיפוך. אני אגיד לך, רגע, רגע, יש בן אדם בעל המסעדה. אני אחדד משהו. כן. מהצד של האחדות, אין דבר כזה רצון פה שאין דבר כזה שאלה. מהצד של הנפרדות, אין רצון סופי, זה לא שאם אני ארצה משהו ייגמר הרצון, זה תמיד יהיה עוד רצון ועוד רצון ועוד תחליף. זה פה, עוד שאלה, עוד שאלה. עכשיו, אני עייף בפה? למה אתה עייף בפה? תקשיב, אני רוצה... אני באיזשהו מקום? בן אדם בא למסעדה, תקשיב, תקשיבו. אני לא אומר את התשובה, אני אסביר לו משהו. בן אדם בא למסעדה, בן אדם בא למסעדה, אבל הוא לא רעב. כן, כמו שקרה לי כמו. הוא רואה בצורה חלקית. עכשיו, מצד אחד, הוא אומר, בכלל לא בא לי להיות פה. מה אני, לא בא לי לאכול בכלל. מצד שני, אומרים לו, טוב, מה אתה רוצה להזמין? הוא אומר, לא יודע, אתה יודע, ואם אני כבר רוצה להזמין, אני לא יודע מה להזמין. אז מה עושים? שמים לך את התפריט, אומרים לך, תקשיב, אתה לא חייב להזמין. אם תרצה, זה התפריט. אתה במצב, זאת אומרת, בצד אחד אני לא רעב, בצד שני אני רוצה, אבל לא יודע אם אני רוצה את זה או רוצה את זה. הוא רוצה, מה אני רוצה. אז אני מביא לך את התפריט, אומר לך תקשיב. מהצד שאתה לא רעב, תשב איך שאתה. מהצד שאתה רעב, אני אומר לך, זאת האופציה. אתה רוצה את המוחלטות, הנה ככה. אתה רוצה את אין מוחלטות, ככה. אני מביא לך, בזמנך הפנוי תחליט. יש לנו את כל הזמן שבעולם. ואז אתה אומר לי, אבל איך אני יוצא מהלופ הזה עצמו? אז אני אומר לך, אתה רוצה לצאת מהלופ? אתה אומר, אני לא בטוח. אתה מבין? כי אין לך שום דבר, כי האמת. עכשיו, כשאתה אומר את האמת, אני לא בטוח שאני רוצה לצאת מהלופ, זה בעצם פתר לך את הלופ. כי זה בעצם לא אכפת לי שאני בלופ. אם אתה באמת מבין שאתה לא רוצה לצאת מהבעיה, אז זה לא באמת בעיה. כי אני איפשהו רוצה אותה. אני מניח שתפסתי משהו עם מה שאמרת, ואני מניח אני רוצה לגרום לך להודות באמת. שתגיד, האמת היא שאין לי שום שאלה, שום בעיה, שום רצון, שום ידיעה, ובו זמנית אני רוצה גם שיהיה לי טוב וגם שיהיה לי רע. שתגיד, אני רוצה שיהיה לי רע. כאילו, ושתרגיש את זה, לא שתגיד. ושתגיד את האמת, שלא תשחק אותה, לא, אני רוצה שיהיה לי רע, אין מצב. כן, אני רוצה שיהיה לי רע, וגם אני רוצה להתנגד לזה ולהגיד שאני לא רוצה את זה. כי אלוהים אומר, אין לי שאלה, וגם אני רוצה שיהיה טוב, וגם אני רוצה שיהיה רע, וגם אני רוצה שהם יריבו ביניהם. יכול להיות נכון. אלוהים אין שאלה, אין הבדל בין טוב לרע, ובו זמנית יש מלא טוב, מלא רע, והם רבים. שתהיה, אתה מבין?
כי אתה היום עושה, לא, מה, אני רוצה את הרע, מה פתאום, זה נגדי, זה לא רצוני. אני הצלחתי לקבל, אני מניע שהצלחתי לקבל שרע זה בסדר. לא בסדר, מה קשור בסדר? לא, לא, שרע לי, אני כבר לא כאילו, רע לי, בסדר, זה יעבור, סגיר. מה זה קשור למה שאמרתי? אני מסביר משהו אחר. אתה תגיע למצב שאתה תצליח להסתכל במראה, שזה מול עצמך, ולקלוט שאתה זה שרוצה שיהיה רע בעולם. שאתה יכול בצ'אק לבטל את הרע, אתה בוחר שיהיה רע. תקלוט את זה. תגלה את זה על עצמך פתאום. אתה תמיד שאל את עצמך, למה העולם רע? תגיד, הנה, אני הסיבה. אבל אז זה כבר לא יהיה משלב, כי אם אני רוצה את הרע, מה הבעיה? אבל אין רע וטוב. וגם תגלה שאין רע וטוב. גם את זה תגלה. לא. מה נו? תקשיב, בן אדם קם בבוקר אומר, תקשיב, אני רוצה את הטוב, ואני רוצה להרגיש טוב. אני לא חושב את השאלות האלה. אבל אתה שואל שאלות. אני שואל שאלה, למה אני מרגיש שמשהו לא מסתדר? כאילו, זה בסדר, כן. מה עכשיו אני מסתדר? כאילו, מצד של האחדות אין שאלה. אתה רוצה שיתנו. מצד של הנפרדות אין שאלה. ואין תשובה סופית, מוחלטת, ואין רצון עם סיפוק מוחלט. טוב, עכשיו אני אסביר לכם למה אתה מסתדר לו, בואו תשמע. אם היה קוסם, הייתם עוד שמה, 50 מיליון דולר, 4 בחורות, יחטה וספינה, בכיף. אבל אני בחיים שלי האלה, אני לא עושה ככה ויש לי זה, זה התאמצות. אז אני לא עושה את זה. אז מה שזה, אז אני חי פה. ואם מה לך לא עושה את זה? אני מרגיש שככה, יש לי שתי כוחות. שתי כוחות. פלוס ומינוס. רגע, לא, שתבין, פלוס ומינוס. ואחד תמיד כאילו מתגבר טיפה לשני, וככה אני זז בעולם. מדהים. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב, מה הסיבה שאתה לא סגור על זה סופי? כי כשהוא נותן לי את האמירות שלו, אתה נותן לי אותן עם הבנה חלקית. אתה חלקית מבין את מה שאתה אומר, ואתה חלקית מאמין במה שאתה אומר. זאת הסיבה. אני מתחזר שאומר שאני מאמין. כשאתה אומר אני, זה כבר אמונה. בסדר. הוא, זה. עכשיו תקשיבו עוד פעם. כשהוא אומר לי, תראה, מצד האחדות אין שאלה, מצד הנפרדות אין שאלה, כשהוא נותן לי את התיאוריה הזאת, אז מצד אחד אתה אפילו יכול להסביר שהיא נכונה, ומצד שני, אבל מצד שני אתה מאמין שהיא נכונה. וכאן, אני אחזור למה שדיברתי בפעם הקודמת הקודמת, על אחדות פרטית ואחדות כללית. מה זה אומר? אתה באופן כללי... מבין שאין שאלה, מבין שיש תשובה חלקית, מבין את כל הסיפור. אבל באופן פרטי, ביום יום, בכל דבר ודבר, אתה מסוגל לראות, הנה, אתה רוצה, אני אוכיח לך שאין שאלה. אתה רוצה, אני אוכיח לך שיש תשובה חלקית תמיד. אתה בכל דבר ודבר מסוגל לתת תשובה חלקית, אתה בכל דבר ודבר מסוגל להבין שאין תשובה מלאה, אתה בכל דבר ודבר מסוגל להבין שאין שאלה. בכל דבר ודבר אתה מסוגל להבין למה זה נכון ולמה זה לא נכון ולמה אין הבדל בין נכון ולא נכון. כשיהיה לך את זה, אתה גם תחווה את ההבנה הכללית בצורה חזקה. מה לבנת אותי? זה הגיוני מה שאתה אומר.